הוא בא וצובט אותך, אתה מתעורר? כן. איך אתה יודע, איך ידעתי? אם לא ידעת שאתה קיים, איך התעוררת? אם עכשיו בן אדם מת, תבוא תצבוד אותו, הוא יתעורר, הוא יקום, הוא מת. בן אדם מת, תצבוד אותו, יקפוץ, הוא מת, נכון? למה? הוא לא קיים. זה נקרא לא קיים. שאם אתה ישן וצובטים אותך, אתה מתעורר? מה זה אומר? שידעת שאתה קיים. לא, אבל מה זה? התכוונתי, לא, אין מצב שאתה בועה בקיר בלי לחשוב על משהו? אני צופה, אני צופה. לראות קיר זה לא מחשבה? אני, זה קורה. לא, בסדר, אבל זה פחות משהו לחשוב, כאילו, קצת טיולים. בסדר, יש מחשבה שרצה על דבר אחד, יש מחשבה שרצה על מיליון דברים, אבל אתה חושב. לראות עצם קיר זה לא מחשבה של עצמו, לא מחשבה רואה את זה? זה מחשבה, זה תמיד מחשבה. איפה פה הסיפור? מה החידוד? החידוד הוא שמי שחוקר את התודעה מגיע להבנה שהחיסרון נובע בעצם יש את המבדיל בדבר להיפוכו. ואז במילה זה אומר שגם אתה רק מתבונן בקיר כל היום, אתה גם חווה חיסרון כי אתה מבדיל בין הקיר לאין קיר. אתה חווה שמשהו חסר, גם אם אתה תסתכל כל היום רק על הקיר, אתה תרגיש שמשהו חסר לך. אולי הרבה לא חסר לי, למה אני מבטיל? למה אני מבטיל? עוד פעם, למה אני מבטיל? רגע, קודם כל מה שאני בא להגיד עוד פעם, בהנחה שהבנו שעצם הבעיה היא בעצם ההבדלה, אז זה פה לא משנה מה אתה חושב, אתה מבדיל, אתה בחיסרון. איך אני מבדיל? מה זה להבדיל? מה זה להבדיל? בין צורה לצורה, בין דבר לדבר, בין אני ללא אני. איך אתה מבדיל? אולי אין הבדל. אז טוב, מראים לך, אנחנו יודעים שאין. נגיד, כאילו, תיאורטית, אתה יודע... אין הבדל, אבל אתה יודע אין שאלה. לא. ואז אתה אומר, קודם כל, למה יש הבדל? רק אתה אומר, איך אני יודע שיש הבדל? מי אמר שיש הבדל אבל? יש. מי אמר שיש הבדל? יש, אני רואה, זה נעל, זה נעל. אולי אתה לא רואה. חש, מרגיש, אומר, בסוף אם אני אלך לכל דבר אני מגיע, לא יודע. הולך לא יודע, למה אני לא יודע? נתקל בקיר. הקיר של... לא, אין למה אני לא יודע. כי בלמה אני לא יודע, יש מאחוריו אני יודע משהו. נגיד לך מה קרה לי, כאילו, אולי זה טיפה יעזור. בוא נגיד, כאילו, בערך שיחות שאתם... דיברנו, כל פעם אתה אומר, למה, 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 למה? יש עוד למה מהיום, ועד אין סוף כזה. זה אין סוף, עד שתהיה מותש. עד שתהיה מותש, ואז תחליף לשאלה יותר מעניינת. לא, שנייה. אם אני אלך איתה ואם אני לא אלך איתה, למה מפה ולמה מפה ולמה מפה ולמה מפה ולמה מפה, בסופו של דבר אתה יכול להגיד, אתה יודע למה? כן, נובע. אותו דבר, שאלה איפה אתה עוצר. אבל זה מספק אותך. אני הגעתי למצב שהלמה הוא באור רלוונטי, כי זה לא עוזר. אז מה כן רלוונטי? אז פתאום אתה כאילו אומר, למה בכלל אני בכלל שואל? כי אין לי מה. אתה בלופ. לא, אתה לא מבעיה לך. יחסי, אני תמיד אשאל למה. במוחלט אין שאלה, אבל אין גם אין שאלה, אז למה אני שואל למה? אז באיזשהו מקום אתה כזה בלופ. אני, מה שאני מנסה לומר, שהשאלה למה היא שאלת התשה. זה לא באמת, אתה לא באמת לשאול למה, למה הזה יוביל אותך לשאלה אחרת. האם אני בכלל בטוח שזה ככה? מה אתה שואל למה? מי מראה שזה ככה בכלל? ואני אדם אומר, למה ככה? כי. אבל מי מראה שזה ככה? שאני אומר מישהו, למה אתה רוצה? למה אתה רוצה? למה אתה רוצה? רגע, אני בכלל רוצה את זה. מי מראה שאני רוצה בכלל? כדי לברוח מה... זה שלך. אני אומר שכדי... שהשאלה למה היא שאלת חדשה. היא שאלה שנועדה לתיש את המערכת. כדי שבסוף אתה תגיע לשאלה אחרת, האם זה ככה? ולמה העולם קיים? למה הוא קיים? למה הוא רצה? למה זה? למה? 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 עכשיו אם תגיד ככה, זה לא מספר לך, אבל למה ככה ולא אחרת? אני כאילו יודע, את הלמה שאני מדבר איתך, זה את הקורס שעשינו שם, שאמרנו עם הבחורות, עשר בחורות, למה אתה מוכן את זה? אה, לא, לא, כן. למה? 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 בסופו של דבר שזה שאלה, לא משנה. אם אני מצטער רעיון, יפה. עשיתי את זה עכשיו בתקופה האחרונה, במקום המצב שקרה, לא משנה. למה, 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 למה? בסוף כאילו, מה זה למה?
לא יודע. זה לא משנה למה, כי אתה לא יכול לתפוס כלום בלמה. כאילו, מה תגיד? למה זה? אז יש לה מה עליו. כמו דוגמה שאני... אז איך עושים הלופ? כשאתה באיזשהו מקום, כאילו, זה לא שאתה מתייאש, כאילו, בחוסר אונים. כאילו, זה פתאום יורד לך. כאילו, ואז אתה אומר, אם אני אעשה פה, או שאני אעשה ככה, או שאני אעשה צעד כזה, או שאני אעשה צעד כזה, מה זה משנה? כאילו, בסופו של דבר זה אותו דבר, כאילו, יש בזה משהו, כאילו, יתן לי את התחושה הזאת. כן, מה שאתה אומר זה סוג של אחדות כזאת, סוג של... כן, שכאילו... אז אם אני את הרוגע, אז אם אני את השם, אם אני אלך איתה למנות אותו, בסוף למה, למה, למה? אתה כאילו, הגעתי למצב, אני חייב להסביר את זה, שכאילו אם אני חי 80 שנה, אם אני זה, כאילו, זה הזמן, מה זה משנה מה אני עושה בזמן? זה לא משנה מה אני עושה בזמן, זה 80 שנה סך הכל. אבל זה משנה מה הזמן עושה איתך. כן! מה זה משנה מה אתה תהיה, כאילו, תצייר? כאילו אתה, מה אתה עושה בזמן שלך? הוא יודע מה הוא עושה בזמן, הזמן לא קיים? לא, זה כאילו להמחיש את הרעיון. יש ספר שקוראים לו אליסה בארץ הפלאות, שעכשיו מסופר שהיה קטע שמישהו אמר שזה בזבוז זמן על איזה פעולה. אז אמרו לו, אתה לא, אם אתה אומר שזה בזבוז זמן, כנראה שאתה אף פעם לא פגשת על הזמן, הזמן לא שמבזבזים אותו. אז הוא אומר, מה זאת אומרת הזמן אוהב שמבזבזים אותו? הוא אומר, אתה לא פגש את הזמן, אם הייתי פוגש אותו, אומר, אני לא אוהב שמבזבזים אותי. אז הוא אומר, טוב, תראה, אני לא יודע אם אפשר לבזבז את הזמן או לא. אז לא, זה היה אחרת, זה יותר כאילו אי אפשר לבזבז את הזמן. אז מישהו אומר לו, מה זאת אומרת אי אפשר לבזבז את הזמן? הוא אומר, אתה לא פגש את הזמן. ואז הוא אומר לו, טוב, תראה, אני לא יודע אם אני מבזבז את הזמן, אבל לפחות יודע שאני יכול לנצל את הזמן. אז היה שם המשפט שאמרו, הזמן גם לא אוהב שמנצלים אותו. הזמן לא אפשר לנצלים אותו, מה אתה מנצל אותו? ואז יש לנו משפט שאם אתה לא מנצל את הזמן, אז הזמן יהיה לטובתך. כי הזמן, יש לו דיל, שמי שלא מנצל אותו, אז הוא יכול בכל שעה להחליף את עצמו לידי שעה שאתה רוצה. לדוגמה, נגיד בסיפור באליסה בארץ הפלאות, הוא אומר, תקשיבי, אם עכשיו 8 בבוקר את צריכה ללכת ללימודים, אז אם את לא תהיה בערב שרגיל לנצל את הזמן, אז את יכולה ב-8 בבוקר צריך ללכת ללימודים, להגיד לו, תקפיץ את השעון לשעה 1 בצהריים, יהיה 1 בצהריים, הזמן של הארוחה. וזהו. ואז היא אומרת לו, כן, אבל אם יהיה 1 בצהריים, אני עוד לא רעבה בכלל. אז מה זה זר, אם יש מה לבוקר 1, אני לא אספק להיות רעבה. היא אומרת, אין בעיה, גם הזמן יכול לחכות על השעה 1 בצהריים כמה שעות. זאת אומרת, אני לא, יחכה לך גם כמה שעות. זאת אומרת, אתה, זה הכל תפיסה של איך אתה נופס את הזמן וכו'. אבל אתה מדבר על חוויה של סוג של אחדות, סוג של... אבל מה האמת, אבל מה האמת, לא האמיתית הזה, אבל מה האמת? האמת היא שבסוף השאלה בלעדיין יש חיסרון. אתה אומר שאתה הגעת לחוויה שזה לא משנה, כי תמיד יש חיסרון ביתרון. וכאילו הייתי, התחושה הייתה שלא משנה מה אני עושה, אני במרכז, כאילו, השאלות כאילו, עוד הפעם, זה כאילו, אנחנו דיברנו על זה שכאילו, למה, עוד הפעם? אתה יכול להגיד בסופו של דבר, על מה שאתה שואל, אם אני אגיד זה שם בקבוק יין, או שאני אתחיל לספר סיפור אחר, סיפור, יחסי. ביחסי, תשובה יחסי. תבחר מה שאתה רוצה, אותו דבר בסוף. למה הירך? למה המשקפיים שלך? אותו דבר. אוקיי, זה הבנו את הנושא? לא. אוקיי, מה לבדת? אני כאילו לא יכול להשתלט על עצם הופעת המחשבה, אבל אם אני מתאמת, אני יכול להחליף אותה במחשבה אחרת. נכון, לדוגמה. אתה יכול לחשוב על זה? לא, אז לחשוב על זה. אז מה זה אומר? חייב שיחשוב על משהו. במי מחליט לך על מה לחשוב? גם מחשבה. יש מחשבה שאומרת, בוא תחשוב על משהו אחר. אם אתה חושב על משהו, לא, אני לא רוצה לחשוב על זה, אני רוצה לחשוב על זה. אז המחשבה שאומרת לך, אל תחשוב על זה, תחשוב על זה, זה גם מחשבה.